הנושא של בחורי ישיבות. אני בא משם, אבל מה שמאוד מציק, הנושא שהעלו לאחרונה, הנושא של מושג שנקרא יששכר וזבולון. הייתי מבקש מכבוד הרב קצת לפרט את ההלכה האמיתית. כשאני קצת שומע על הרב, הרב מאוד רציונלי, לא נושא דתי, אלא נושא רציונלי, בגלל שהציבור ינסה להבין, וגם אני אבין, את הנושא הזה של יששכר וזבולון. האם, כמו שהרמב"ם אומר, שאסור להתפרנס מן הצדקה, או שחייב אדם ללמד את בנו אומנות, שפרנסה זה לא ביטול תורה. ולמרות מה שקורה היום בציבור הישראלי החרדי, האם זה נכון? האם המהלך הזה נובע מתוך באמת לימוד תורה, מתוך נושא של יששכר וזבולון, והאם זה מותר לעשות זה בכפייה, את הנושא של יששכר וזבולון, או שזה צריך להיות בהסכמה? מה ההלכה, אבל הרציונלי? תודה. תודה על השאלה. אני מניח שהשאלה הזו באמת מעסיקה רבים. ובכן כך, ראשית, לעבוד זה לא עבירה. אדרבה, כשאדם הראשון חטא בעץ הדעת, לפני כן אולי צריך לעבוד, אבל אז נגזרה הגזרה הזו של בזיעת אפיך תאכל לחם. עניין שני, צבא, עם ישראל חייב שיהיה לו צבא חזק, בלי ספק. והיו צבאות. גם בזמן שהצבא בעם ישראל התנהל על פי משה רבנו ועל פי דוד המלך, היו צבאות בעם ישראל. ומי היה מתגייס לצבא? אנשים לא דתיים? כולם היו אז שומרי תורה ומצוות, וכולם הלכו בדרך התורה. אבל יש כמה הבדלים בין אז להיום. אני רק אתייחס ראשית לקטע היותר קצר. האם יששכר וזבולון יכול להיות בכפייה? התשובה היא ודאי שלא. כל ההסכם של יששכר וזבולון, סמך זבולון בצאתך ויששכר באהליך, יששכר היה יושב לומד תורה, וזבולון אמר לו, שב תלמד, אני אפרנס אותך, ונתחלק גם בשכר שלך, של התורה שאתה לומד. דבר כזה אי אפשר לעשות בכפייה. יש היום כוללים כאלה, שאנשים עמידים, שאין להם הרבה זמן ללמוד תורה, אבל יודעים מה המשמעות של לימוד תורה, עושים הסכם של יששכר וזבולון, שהוא מעין ההסכם ההוא, אבל ודאי שאי אפשר לכפות אף אחד שיעשה דבר כזה. כעת, מה פשר באמת העניין הזה של נחלק לשניים, עבודה וגיוס. בסדר, קצת נרחיב, כי באמת שני הנושאים האלה מאוד מטרידים. ראשית, האווירה שיש היום במדינה, שהחרדים לא עובדים, היא פשוט לא נכונה. רואים אדם ברחוב עם כובע וחליפה, התחושה הראשונית שיש בלב, בן אדם הזה לא עובד. ברוב המקרים זה לא נכון. כשמבקרים בערים חרדיות, זה בני ברק, ביתר עילית, יש את קריית ספר, הרבה שכונות חרדיות באשדוד וכו', ובודקים מי בעצם עובד שם, מי מנהל את כל התעשייה והמסחר וכל העניינים שם. החרדים, בעולם החרדי, החרדים הם שעובדים בכל סוגי העבודות. אלא מה? ישנה קבוצה של בחורים שיושבים ולומדים תורה, ובדרך כלל גם זה עד גיל מסוים. בודדים יושבים לומדים כל החיים, ממש בודדים. אבל בדרך כלל, גם אותם שאחרי החתונה מתחתנים ולומדים בכולל כמה שנים, בשלב מסוים יוצאים למשרות, או משרות תורניות, כמו יכול להיות מורים בבתי ספר, רבנים בישיבות, רבני קהילות, או משרות של חול, עבודות של חול, ואין בזה שום חיסרון ושום פגם, זה בסדר גמור. אותה קבוצה שכן יושבת ולומדת, היא זו בעצם שגורמת לכל הרעש הגדול, אף על פי ששוב, כפי שציינתי, הלימוד הזה הוא בעצם בדרך כלל זמני, כמו שסטודנט לומד באוניברסיטה, אבל הוא יודע, בגיל מסוים אני מקבל את התואר ויוצא לשוק העבודה. זה בעצם מה שקורה גם בעולם הישיבות. מבחינת הכנסות למדינה, בדרך כלל נשותיהם של הציבור החרדי, גם אותם הלומדים, אנשים עובדות, המיסים שבדרך כלל משלמים על קניית דירה ועל כל מוצר שקונים, המע"מ וכו', אין הבדל, כולם בזה אותו דבר. ההבדל היחיד הוא באותה קבוצה שהזכרתי קודם, שהם לומדים וממילא אין הכנסה למדינה ממס הכנסה שלהם. השאלה היא עד כמה זה חשוב לעם ישראל. האם נכון לנהוג כך? וכאן גם הקטע של הצבא נכנס לתמונה. התורה עצמה, ולכן בדרך כלל כשאנשים שואלים אותי למה בחורי ישיבות לא מתגייסים, כשואלים בצורה פרטית, אני נוהג לשאול את השואל, תספר לי קצת על עצמך.
האם אתה אדם מאמין, אתה מאמין בתורה, מאמין באלוקים, שאתה לא מאמין בכלום. עד היום תמיד התשובה הייתה, ודאי שאני מאמין, מאמין בבורא עולם, מאמין בתורה, אבל מה זה קשור? עד רבה. אתם בתור חרדים, דתיים, אמורים יותר להתנהג באצילות ולא לתת לאחרים שילחמו ואתם יושבים בבית. התורה עצמה שכולנו מאמינים בה, התורה עצמה מציינת באין ספור מקומות שכשם, אני מתרגם את זה למילים שלי, כשם שיש בצבא חיל תותחנים, חיל רגלים, חיל האוויר ואת כולם צריכים, בעם ישראל יש עוד סוג של חיל, נקרא לזה חיל האנרגיה הרוחנית, חיל בחורי הישיבות. כשהכל כל יעקב, אין הידיים ידי עשיו, אלה דברים מפורשים בדברי חז"ל. עומדות היו רגלינו במלחמה בזכות שערי ירושלים שיושבים ועוסקים בתורה. ועוד בהרבה מקומות, גם כשמשה רבנו שלח לקרב, כתוב שהיה שולח 1,000 למטה. כלומר, על כל 1,000 שהיו יוצאים לחזית, היו 1,000 שיושבים ולומדים תורה. ובאמת בזמן משה רבנו, כשחזרו משדה הקרב, כתוב שם, ולא נפקד ממנו איש. כולם היו חוזרים בשלום, אפילו אחד לא היה נהרג. כי מי שלא מאמין, אי אפשר להסביר לו את זה. הבעיה היום שאנשי התקשורת שלא מאמינים, יוצרים אווירה במדינה שמבלבלת גם את המאמינים שבעצם משכנעים אותם נגד האמונה שלהם. מי שלא מאמין, באמת אין מה לומר לו. אז רק מבקשים ממנו תכבד את האמונה של האחרים. אבל מי שכן מאמין, מבין שעולם התורה שכולו מחונך על רגישות לזולת, כל אדם יכול לבדוק, כל ארגוני החסד הגדולים במדינה, שבמקום שהמדינה תקים אותם, היו אנשים פרטיים צריכים ליזום אותם. כמו יד שרה, עזר מציון, חסדי נעמי, ואין ספור עמותות שכולם מכירים, של הרב פירר וכו'. מי הקים אותם? אנשים שומרי תורה ומצוות, ולמה? כי יודעים שזו התורה. אסור לחיות החיים שלך, תדאג גם לאחרים. אז דווקא בקטע הגדול הזה של צבא, שם הם יפלו, פתאום כל גדולי ישראל שכחו את התורה, את הרגישות לזולת, כל העולם החרדי כבר לא אכפת להם מאחרים. אז קודם כל, גם מי שלא מסכים, צריך לדעת שהדברים לא נובעים, המהלך הזה הוא לא נובע מתוך זלזול או רוע לב. זה נובע מתוך אמונה שהתורה נדרשת לעם ישראל כדי לשמור ולהגן על עם ישראל מבחינה רוחנית. כך היה תמיד בכל הצבאות, בזמן דוד, בזמן משה. היו כאלה שיוצאים לקרב, היו כאלה שיושבים ועוסקים בתורה, 1,000 למטה. מה שאמרתי עד עכשיו, זה אפילו אם הצבא היה בנוי על טהרת הקודש. אבל היום יש בעיה נוספת. כמה כאלה שנכנסים לצבא עם כיפות ויוצאים בלי כיפות. יש כאלה גם הפוך, שנכנסים בלי ויוצאים עם. אבל האווירה היום היא אווירה שהרבה יורדים מבחינה רוחנית, שזה גם סיכון לא פשוט. עצם הכפיפות הזו למפקדים ולכל השושלת הפיקודית, שהם לא אנשים שומרי מצוות, זה דבר שגורם לסוג של ירידה. רק אם זה, אם רק זה היה כל העניין, אז היו אומרים, אז נקים גדודים חרדים, כמו שבאמת עושים את זה. יש היום כבר כמה וכמה גדודים שמקימים, שעושים, משתדלים כמה שאפשר לשמור שם, אבל את מי שולחים לשם? את אותם צעירים שלא לומדים. ואז אומרים להם, אתה לא לומד, אז תהיה הוגן. אתה לא יכול להישאר בבית, לא להיות בישיבה וגם לא ללכת לצבא. אם אתה לא בישיבה, אז בבקשה תתגייס. זו הנחיה של כל גדולי ישראל, שאם אתה לא בישיבה, תתגייס. תתגייס למסגרת תורנית שלא תרד מבחינה רוחנית, אבל אתה חייב להתגייס. זו בעצם נקודת האיזון שקצת הרחבתי בה בגלל החשיבות של הדברים. כבוד הרב אמר שהאישה עובדת, ואני מכיר את הנושא הזה מקרוב, האם זה לא נוגע תהלך של כל כבודה בת מלך פנימה? נושא של צניעות, נושא של עקרת הבית? למה? הרי גם אדם שחותם בכתובה הוא מחויב, הרי כתובה זה חוזה לכל דבר. אדם חותם בכתובה לזון, לכלכל ולפרנס. בפועל זה לא נעשה. אז נפתח ראשית בכל כבודה בת מלך פנימה. כל כבודה בת מלך פנימה, אין באורו שלאישה אסור לעבוד ואסור לצאת מהבית לרחוב. עד רבה, אישה שמרגישה שכך היא מגשימה את עצמה. יש נשים שעושות מפעלים אדירים בעולם, גם מבחינת חסד ועשייה, מחנכות דגולות שבנו רבבות מבנות ישראל, יש בעלות חסד גדולות. כל כבודה בת מלך פנימה פירושו של דבר, שבת ישראל צריכה להיזהר לא להתבלט ברחוב באופן שהיא תמשוך את העיניים של העוברים ושווים. שהיא לא תגרום לאחרים חלילה להיכשל בהרהורי עבירה. שהיא תייקר את עצמה, שתכבד את עצמה. אומות העולם, בנות הולכות ברחובות, אבל חושפות את גופן.
בעם ישראל כל כבודה בת מלך פנימה, יודעת, אני כמו יהלום, ויהלום לא מתגולל ברחובות, שומרים עליו בכספת. ואגב, רואים את זה גם אצל אומות העולם. למשל, מלכת אנגליה, לא פעם היא נראית כאילו היא למדה הלכות במאה שערים. היא לבושה בשרבולים ארוכים, והצוואר מכוסה עד השקע, רק בהלכה, הצוואר צריך להיות מכוסה עד השקע שבצוואר. והסמלה שלה בדרך כלל, היא לא הולכת עם מכנסיים. היא לא מכובד שיראו את הרגל שלה כמלכה. אז היא הולכת עם סמלה או חצאית, תמיד עד למטה מהברך, כך בדרך כלל, על כל פנים. לובשת גרביים או גרביונים וכדומה, ממש מכסה את עצמה, אפילו מחמירה יותר ממאה שערים, גם כפפות היא מוסיפה. כובע, כיסוי ראש. לא רק היא, כל המלכות המכובדות בעולם, ככה הן נוהגות. יש מלכות שמזלזלות בעצמם, כי היום המושג מלוכה ירד. באנגליה עוד שומרים על העניין, על המעמד. זה הביאור כל כבודה בת מלך פנימה, שהיא מייקרת את עצמה, אבל לא לעניין שאסור לה לעבוד ואסור לה לצאת לרחוב, ודאי שהגישה הזו מנוגדת לתורה. לעניין המחויבות של הבעל, שהוא מתחייב בכתובה, אני אזון ואפרנס ואחלקל, המחויבות הזו נכונה גם בבחורי ישיבות. אם כך, אז איך הוא לומד בכולל והיא יוצאת לעבודה? התשובה היא כי היא רוצה שהוא ילך וילמד. הרי כשמדברים היום עם נשותיהם של האברכים, אני מכיר באופן אישי, באים אליי לפעמים, שהבעל אומר, אני רוצה לצאת לעבוד, זהו. והיא אומרת לו, לא, תמשיך ללמוד, אני אמשיך לפרנס. הוא אומר, אני רוצה שאת תהיה עם הילדים, אני לא רוצה שיהיה מטפלות, אני רוצה שתמשיך ללמוד. יש בדרך כלל זה עובד בצורה כזו. אבל בהחלט, אישה שפונה לבעלה ואומרת לו, למדת עד היום, הייתי מאוד מרוצה, מהיום אני רוצה שתצא לעבוד. על פי ההלכה, הוא חייב מיד לסגור את הספר ולצאת לעבוד. כל מה שרואים היום שאברכים לומדים, רק משום שזה הרצון של האישה. וכשיש שותפות בין שניים, והאחד אומר לשני, אני רוצה שתעשה כך, ואומר לו גם מקובל עליי, אין שום בעיה, בענייני ממון אפשר לסכם מה שרוצים. אומרים שנשים לא יכולות ללמוד גמרא, בגלל שדעתן קלה. היית רוצה שתסביר לי מה זה אומר? אז נסביר ראשית את המונח נשים דעתן קלה, ואחר כך האם אישה יכולה ללמוד גמרא או לא. באור המונח נשים דעתן קלה, אין הכוונה שאישה חסרת דעת, כמו שיש כאלה שהבינו כך את דברי חז"ל. תמיד צריכים לבחון ולהתבונן בעברית המקורית. כשחז"ל דיברו עברית, היא קצת שונה מהעברית של היום, וזה דבר שאפשר לראות אותו באין ספור מקומות. בתפילה, מתפללים וחוננו מאיתך חוכמה, בינה ודעת, כך בנוסח של הספרדים. בכלל, בתורת הקבלה יש חוכמה, בינה, דעת, כל חב"ד קרויים על שם שלושת הספירות האלה, חוכמה, בינה, דעת. חוכמה זוהי אינפורמציה, מה שנקרא. אדם חכם, יש לו הרבה אינפורמציה בראש, למד הרבה. אבל זה לא אומר שהוא נבון. להיות נבון זה אדם שיודע לבנות רעיון חדש, יודע להתבונן בפרטים, להשים לב לפרטים קטנים שאחרים לא קולטים אותם, ומזה ליצור מסקנה חדשה. זה נקרא בינה. בנייה זה עניין פיזי. אבל כשמקדמים את היוד, היות רוחנית, מעבירים אותה הלאה לכיוון הבית, בינה. זוהי בנייה רוחנית, התבוננות בפרטים הקטנים ובנייה. דעת זוהי מסקנה. כשאדם אומר, אני יודע שזה כך, פירושו של דבר, אני מחובר לדבר הזה. הגעתי למסקנה שזה כך. כשרוצים להתחתן, בחור מחפש בחורה, בחורה מחפשת בחור, או מעביד, בוס בעבודה, מחפש עובד. תמיד צריך לשאול את עצמו, מה אני מחפש? אדם חכם או אדם נבון? אם אני צריך אדם לעבודה טכנית, הוא לא צריך להיות נבון. אומרים לו, תיקח את זה מכאן, תשים שם, מספיק, הוא יודע לעשות. אבל אם רוצים תפקיד ניהולי, מה שנקרא שיהיה לו מעוף, לזה לא מספיק חכם, צריך שיהיה נבון. כך גם אומר יוסף לפרעו, ואתה ירא פרעו איש נבון וחכם, וישיתהו על ארץ מצרים. כי צריך לאסוף את הבר בשבע שנות הסבה לקראת הרעב, צריך גם נבון, לא רק חכם. גם איש וגם אישה, יש להם חוכמה, יש להם בינה ויש להם דעת. יש אינפורמציה, יש התבוננות ויש מסקנה. כמו שאמרנו, דעת פירושו חיבור, יש פסוק בתורה, והאדם ידע את חווה אשתו. מה זה ידע? התחבר. זה הפירוש ידיעה. וידעת היום והשבותי לבביך כי השם הוא האלוקים. מסקנה. זה הביאור של המילה דעת.
על נשים אמרו חז"ל, בינה יתרה ניתנה לאישה. דווקא בבינה, האישה מתבוננת בפרטים שהגברים בדרך כלל לא מבחינים בהם. עצה טובה לגבר שרוצה לעשות שותפות עם חבר, עם מישהו שהוא מכיר, שיזמין אותו לארוחת צהריים בבית, ויאמר לאשתו, יש לך רנטגן, תעשי לו שיקוף. תגידי לי אחר כך מה את אומרת עליו. אתה יכול לשבת איתו ב-20 פגישות, היא ב-5 דקות יודעת מי הוא. יש לה אינטואיציה, היא יכולה להבחין בפרטים שאתה לא שם לב אליהם. הגברים רואים את התמונה הכללית. הנשים מתבוננות בפרטים הקטנים. יש לזה המון הוכחות. על כל פנים, בינה יתרה ניתנה לאישה, לכן אישה מתבגרת לפני האיש. ילדה בת 12, על פי התורה, היא בוגרת לכל דבר. ילד בן 12 עדיין ילד. לא סומכים עליו. נדר נדר, אין משקל לדיבורים שלו. כי אי אפשר לסמוך עליו. בת 12 נדרה נדר, הנדר תופס. לעומת זאת, בדעת, נשים דעתן קלה. מה פירוש קלה? לא כתוב שאין להם דעת. ודאי שיש להם דעת, ואדרבה, המסקנה שלהם כבר ראינו, היא באה מהבינה, יש לזה התבוננות יותר גבוהה. אם היא אומרת לך, אל תעשה איתו את העסק, סמוך עליה. מה פירוש קלה? יש דבר שהוא קל, יש דבר שהוא כבד. חפץ כבד, קשה מאוד להזיז אותו. חפץ קל, כוס חד פעמית, יותר קל להזיז. כשחזל אמרו נשים דעתן קלה, בעברית של היום, נשים מסקנתן גמישה. כלומר, היא הגיעה למסקנה, החליטה כך, אבל היא לא עקשנית כמו גבר. לגבר יש את האגו שלו, ואם אמרתי, אפילו שאתה מוכיח לו באותות ובמופתים שהוא לא צודק, קשה מאוד להוריד אותו מהעץ. האישה יותר גמישה. זה נקרא נשים דעתן קלה, הגיעה למסקנה, אבל תדבר איתה יפה, תסביר לה, אתה רצית השבת לבקר אצל הוריך, והיא אמרה לך ראשונה, השבת הולכים להורים שלי. במקום לריב, תדבר איתה יפה, תסביר לה למה חשוב לך, היא תגיד לך, טוב, בסדר, שיהיה כך. היא יותר גמישה, רק תדע איך לדבר, תדע איך לפנות לליבה. זה הביאור נשים דעתן קלה. אבל לא חלילה שלנשים אין שכל או אין דעת. לגבי לימוד גמרה של האישה, בזמנם באמת הייתה הקפדה גדולה שנשים לא תלמדנה גמרא, כי נשים בדרך כלל באותו זמן לא ידעו קרוא וכתוב, לא היו משכילות. עד לפני לא הרבה דורות נשים לא ידעו. לא היה להם בתי ספר, כל הבתי ספר עניין חדש, גם אצל הבנים זה די חדש, אבל כבר בזמן התלמוד כתוב שרבי חייא ארגן תלמודי תורה ושיעורים, אבל בנות בכלל לא. עד ממש הדורות האחרונים בנות לא למדו שום דבר. אולי תלוי גם באיזה ארצות, אם ניקח את המאות שנים האחרונות, אבל היו ארצות שממש עד לאחרונה לא למדו. ממילא, ללמוד תלמוד שיש בו רבדים רבדים של עומק, כשאתה נותן עניינים גבוהים למי שאין לו בסיס של ידע, הוא עלול לקחת את זה למקומות לא נכונים, להבין את הדברים בצורה לא נכונה, היא חושבת שהיא הבינה, אבל אין לה את הבסיס, ואז התוצאה תהיה לא טובה, והרי תלמוד זה עניין של עומק, עומק התורה. בזמננו, נשים משכילות, נבונות, חכמות. אישה שרוצה ללמוד גמרא, שמעתי מהרב עובדיה יוסף, שאומר שהיא רשאית. היום שאישה נבונה וחכמה ורוצה ללמוד תלמוד, רוצה ללמוד גמרא, רשאית ללמוד גמרא. כך כותב הרב, אמר, אני שמעתי את זה ממנו, הרב עובדיה יוסף, שוודאי שהוא סמכות הלכתית שאין לפקפק. ידוע שקדוש ברוך הוא שלמות. גבול היהודי לבן אדם יהודי שמשתדל באמת רוצה לתת רק טוב. אז איך זה מסתבר אם צדיק ורע לו ורשע וטוב לו? והרי ידוע שרשע שבאמת חושב שטוב לו הוא בדמיונות. אז זה מסתבר שצדיק ורע לו, כאילו יכול להיות דבר כזה? או שהוא רק חושב שרע לו? אתה שואל שאלה גדולה שמשה רבנו שאל אותה את הקדוש ברוך הוא, הודיעני נא את דרכיך. הוא אומר לו, ריבונו של עולם, תסביר לי את ההנהגות שלך כי אני לא מבין אותך. וחז"ל אומרים בתלמוד שמה הפריע למשה רבנו? הוא שאל את הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מפני מה יש צדיק וטוב לו, ויש צדיק ורע לו. יש רשע ורע לו, יש רשע וטוב לו. כלומר, נכון שיש צדיקים שטוב להם, ויש רשעים שרע להם. אבל שואל משה רבנו, הייתי מצפה ממך, כשלמות, כצדק, שכך יהיה תמיד. שתמיד הצדיק טוב לו, והרשע תמיד רע לו. אותה שאלה שאל ירמיהו הנביא, מפני מה דרך רשעים צלחה? איוב שאל על עצמו, למה אני סובל כל כך הרבה? אבל יש בזה שני רבדים בתשובה.
הרובד העליון, נקרא לזה היותר פשוט, הוא שיש מה שלנו נראה כרוע לצדיק, בעוד שלאמיתו של דבר, זה דווקא טוב לו. למשל, כתוב, יש איסורין שממרקין עוונותיו של אדם. ייתכן שהצדיק הזה יש לו מיליון מצוות, אבל יש לו איזה 50 עבירות. הרי אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. אז במקום להגיע לעולם האמת, כשהנשמה מוכתמת בכתמים מסוימים, עדיף לו להתנקות, כי מעט איסורים בעולם הזה שווים כמו הרבה בעולם הבא. אז האיסורים האלה מזכחים אותו לחלוטין, וכשמגיע לעולם האמת, זך ונקי. זה בעצם מה שכתוב במזמור שיר ליום השבת. כתוב שם, איש בער לא ידע, וכסיל לא יבין את זאת. בפרוח רשעים כמו עשב, ויציצו כל פועלי אבן. אבל הוא מסביר אחר כך להישמדם עד עד. כלומר, הוא מקבל את שכר מצוותיו בעולם הזה. לעומת זאת, צדיק התמר יפרח, לא כמו ההוא שצומח כמו עשב, בפרוח רשעים כמו עשב, שהעשב צומח במהירות, אבל אתה לא משקיע אותו כמה ימים, הוא כבר נובל. צדיק התמר יפרח, הפריחה היא לאט לאט, כארז בלבנון נשגה, עוד ינובון בסבה דשנים ורעננים יהיו, כלומר, תסתכל על העתיד, לטווח הארוך. יש איסורים שבאים על האדם לזכך אותו, יש איסורים שבאים לרומם אותו, להסתכל על החיים במבט יותר גבוה, כי כשהוא שקוע בחומריות, הוא לא רגיש לרוחניות כפי שצריך. ואז כשהוא מתנקה מהחומריות, הוא עולה יותר. ויש את העניין של גלגולי נשמות, כידוע. כמו שמסופר על איוב, שאיוב עצמו, חזל אומרים שהוא היה גלגול של תרח. תרח היה אביו של אברהם, אבינו שמחר פסילים, ויחטיא את הרבים. וכשאיוב שואל, למה אני סובל כל כך הרבה, וחבריו אומרים לו, יש לך אבונות, ולכן אתה סובל. איוב נעלב, זה לא נכון, אני יודע שאני נקי, אם עשיתי משהו, ניקיתי כבר. והקדוש ברוך הוא עונה לו, אתה צודק, אתה איש ירא אלוהים ושר מרע, אני מעיד עליך שאתה 100%, הם לא בסדר, שהם מתיחים בך דברים קשים. אז למה אני סובל, שואל אותו איוב? אמר לו הקדוש ברוך הוא, כי בגלגול הקודם אתה היית תרח, והגוף הוא רק לבוש, הנשמה היא אותה נשמה. אז כשחזרת לעולם בלבוש אחר, עדיין יש לך קטם מהגלגול הקודם, והאיסורים האלה באים לטהר אותך. כשתסיים את הניקיון, אז אתה תקבל שוב את כל מה שהיה לך, תחזור לגדולתך. אז כך שמצד האמת, כשאנחנו שואלים מפני מה צדיק ורע לו, כי לנו כך זה נראה. אבל בפועל עבורו מדובר בהטבה. האם מידת הכבוד הדדי בעצם היא המידה הכי חשובה? רבי עקיבא עצמו הרי אמר, שואהבת לרעך כמוך זה כלל גדול בתורה. יש הרבה מצוות, תרי"ג מצוות. אבל הוא אומר שהבסיס לכל זה ואהבת לרעך כמוך. כי באמת, כשיש כבוד הדדי, הרי בוא נבין, אדם מכבד את השני, למה? כי הוא נברא בצלם אלוקים. קל וחומר שהוא יכבד את אלוקים בעצמו. נכון? אם אני מכבד את מי שדומה לאלוקים, אז ודאי שנכבד את הבורא עצמו. כך גם ואהבת לרעך כמוך. אם אני מכבד את האדם, שהוא נברא על ידי בורא עולם, אז ודאי שאני אכבד את הקדוש ברוך הוא, אני אוהב את הקדוש ברוך הוא. לכן זה נכון לומר שזה הבסיס לכל. אבל טעות תהיה לומר שאדם שהוא בסדר בבן אדם לחברו, שהוא מכבד כל אדם ונותן ומעניק, אז הוא לא צריך לשמור שבת ולא צריך לאכול כשר ולא צריך להניח תפילין. זה ודאי שלא, וחשוב להדגיש את זה, כי אני פוגש אנשים, לפעמים שואלים, תשמע, אני בסדר עם כולם, אז מה אם אני לא שומר שבת? אני לא הורג, לא רוצח, לא גונב, רק נותן. אבל תמיד צריך לראות איך הקדוש ברוך הוא רואה את הדברים, לא איך אנחנו רואים את הדברים. רואים בתורה שעל גניבה יש עונש לשלם כפל, מי שגנב 1,000 משלם 2,000, ועל חילול שבת יש עונש הרבה יותר חמור. זאת אומרת שאצל הקדוש ברוך הוא יש משקל אחר לעניין של השבת, כמו מאשר למצוות שבן אדם לחברו. לכן השלמות צריך לשאוף אליה גם בבן אדם לחברו, גם בבן אדם למקום. רק זה נכון שהכבוד ההדדי, כבוד הזולת, כבוד האדם, זה בסיס, נקרא לזה שורש, שמזה אחר כך יוצא כל הדברים הטובים. בתחילת המתים יקום הגוף, וידוע הנשמה עוברת הרבה גלגולים על הרבה גופות, ואיזה גוף יקום בתחילת המתים? זו שאלה ששואל הארי, אדם שחזר בגלגול כמה פעמים, איזה גוף יקום בתחילת המתים? הרי אותה נשמה פעם אחת באה לעולם עם שם מסוים, אישה, ילדים, משפחה, מת, חזר בגלגול שוב, הפעם יש לו משפחה אחרת. שוב חזר בגלגול. נמצא שבשלוש מדינות בעולם, שלושה בתי קברות, יש קברים שונים, בכל קבר קבור אדם אחר שיש לו אישה וילדים שמצפים לו, אבל נשמה אחת, שמגיע זמן תחיית המתים, צריכה לחזור לשלושת המקומות, אז מי בעצם יזכה בעניין הזה?
בספר הזוהר יש בזה שתי דעות, אבל ההכרעה של האר"י ז"ל, שכאשר נשמה באה בגלגול, לא כל הנשמה חוזרת בגלגול. כי אם כל הנשמה תחזור, היא עלולה בכל גלגול לקלקל שוב, ושוב לקלקל, אז מתי הוא יתקן את עצמו? הרי כל התכלית של הבריאה, שבסוף כל אדם יתקן את עצמו. לכן מה עושה הקדוש ברוך הוא בחסדו? כשנשמה חוזרת בגלגול, עוברת תהליך של פיצול, ניצוצי נשמה, מה שנקרא בלשון המקובלים. סוג של פיצול. החלק המתוקן נשאר למעלה, הרי גם אם ניקח את הרשע הכי גדול, יש לו מצוות. יש רשע שאין לו מצוות? ודאי שיש לו מצוות. עשה חסד לעתים, היה פעם בזה הזכרה שמה דברי תורה, ענה אמן פעם, כי יהיה מצוות. בר מצווה הניח תפילין, יש לו. אז הרבדים המתוקנים בנשמתו נשארים למעלה, והחלק הלא מתוקן הוא זה שחוזר לעולם, כדי שיוכל לתקן כעת. כך שלב אחר שלב. הפיצול הזה הוא לא כמו נייר שקוראים אותו לשניים, או כמו כלי ששוברים אותו לשני חלקים, זה חלוקה חומרית, היא נעשית בצורה כזו. חלוקה רוחנית היא הופכת להיות כמו שתי נשמות. חלוקה רוחנית לא נחסר כלום מהראשון, אף על פי שמתפצל ממנו עוד אחד. כך זה ברוחניות. אז ממילא, מה שנשאר למעלה זו נשמה. רק היא מאוד רדודה, מאוד חסרה, כפי שראינו כאן, האור שבה הוא מאוד קטן, מאוד מצומצם, כי כמה מצוות היא כבר עשתה. אבל יש לה את האור שלה. החלק הלא מתוקן חוזר לעולם כנשמה חדשה, שחסר לו איזה רובד, אבל הוא נשמה שלמה. בא לעולם הזה, מתחיל מסלול חיים חדש. יש בודדים שזוכרים את הגלגול הקודם, כדי שנדע שיש דבר כזה גלגולי נשמות. אבל רוב האנשים לא זוכרים, למה? כדי להתחיל דף חדש. לא, בלי לזכור מה הייתי, מה עשיתי. באתי, אני עכשיו בן אדם חדש. ואז הוא מתחיל בבנייה חדשה. אם שוב צריך לחזור בגלגול, עובר שוב תהליך של פיצול. עצם הפיצול זה איסורים לנשמה, זה צער גדול לנשמה. אבל זה חלק מהתיקון שלו, שהוא מתפצל, כי הוא צריך לתקן את עצמו. נמצא שאותה נשמה הפכה להיות בעצם כעת שלוש נשמות. בתחיית המתים, אם שלושתם ראויים לקום, שלושתם יקומו. כי זה מקבל את הרובד הראשון, שאומנם הוא מאוד רדוד, אבל הוא נשמה, אז הוא קם לתחיית המתים וחוזר לרעייתו וילדיו, רק אז רואים עליו שהוא מאוד נמוך מבחינה רוחנית. השני חוזר, השלישי חוזר, כל אחד לפי עניינו. ובזה גם נמצאת התשובה לשאלה שרבים שואלים וחושבים שזו שאלה שבעצם מסבכת את כל העניין של הישארות הנפש. כשעושים אזכרה לנפטר ואומרים קדיש, ופועלים לעילוי נשמתו, כמה פעמים אנשים שאלו את השאלה הזו, שנפטר להם קרוב משפחה, והם עושים הרבה לעילוי נשמת, אבל לפתע נופלת שאלה בראש. מה קורה עם האבא שאני כל כך פועל לעילוי נשמתו, כבר חזר בגלגול? אז בעצם על מי אני אומר קדיש? עולים לקבר. אבל הוא לא שם. במצב רגיל, כשעולים לקבר בתאריכים מסוימים של ההזכרה וכו', הנשמה יורדת על המצבה. אבל אם הוא כעת התינוק של השכנים שנולד ג'לשום, אז מי ירד על המצבה? לעילוי נשמת מי עושים את הכל? לפי דברי הארי, התשובה פשוטה. גם אם הוא חזר בגלגול, תמיד יש את החלק המקורי שלו שנשאר למעלה, שזו נשמה שלמה בהתאם למעשים שהוא עשה. והנשמה הזו יורדת על המצבה בזמן ההזכרה. הקדיש שאנחנו אומרים, בונה ומרוממת את אותה נשמה, העילוי נשמה שעושים, כל זה עוזר לאותו אדם שיעלה ממעלה, הוא לא יכול לעזור לעצמו. כשהוא פה, הוא לא צריך שיפעלו לעילוי נשמתו, כי הוא מעלה את נשמתו, הוא בונה. אבל כשהוא שם, אין לו את הגוף, הוא לא יכול יותר להיבנות. אז אנחנו, שיש לנו עדיין גוף בעולם הזה, יכולים לפעול ולעשות חסד של אמת, ולרומם אותו ממדרגה למדרגה בעולם הרוחני. יש איזשהו פסוק שלא כל כך ברור לי את העניין של... אני אומר את הפסוק, קורא דגר ולא ילד, עושה עושר ולא במשפט, בחצי ימיו יעזבנו ובחריתו יהיה נבל. עושה עושר ולא בצדק, אבל מה זה עושה עושר ולא במשפט? מה העניין פה? שהעונש שלו בחצי ימיו יעזבנו. ומה זה באחריתו יהיה נבל? פסוק בישעיה, אני כל כך מובן יהיה... לפי פשט הדברים, אדם שעושה עושר ולא במשפט, כלומר לא על פי האמת, אלא מצליח להתעשר, אבל הכסף הזה לא שלו. הוא לוקח אותו שלא כדין. כלומר הוא נוחל, עובד על אנשים, ירמה אותם, לוקח את כספם. זה נקרא עושה עושר, אתה רואה שיש לו הרבה כסף, אבל לא במשפט. אדם כזה מסכן את חייו. בחצי ימיו יעזבנו. יש מצב
שהקדוש ברוך הוא רואה שהאדם הזה משתמש בכסף שלא מגיע לו, אז הוא עלול, זה לא בהכרח כך, אבל עלול להגיע למצב שבחצי ימיו יעזבנו. כשהוא עדיין לא הגיע הזמן שהוא צריך לעזוב את העולם, הוא כבר עוזב את העולם כדי שלא ימשיך לקלקל יותר. יש מצבים שהקדוש ברוך הוא לוקח נשמתו של אדם טרם הזמן לטובתו. כי הוא רואה שהוא רק מקלקל ומקלקל. על חנוך למשל כתוב שכשהוא היה צדיק, הקדוש ברוך הוא לקח אותו מהעולם. למה? כי ראה שהוא עתיד להרשיע עוד מעט. ואדם כזה שהוא רק מקלקל, בחצי ימיו יעזבנו. באחריתו יהיה נבל, יש כמה פירושים על זה, זה מתייחס לכמה דברים. פירוש אחד זה עצם העובדה שהוא מת בביזיון, אז באחריתו יהיה נבל. יש מסבירים שהכוונה לחולאים שהוא מביא על עצמו. אבל פשט הדברים ששמו יצא לו שם רע. כלומר, גם אם הוא חושב, הצלחתי לעבוד על כולם ואף אחד לא יודע, אבל תדע, בסוף, איך אומרים, סוף כל גנב לתליה. בסופו של דבר זה כן יתגלה, ואז באחריתו, חס ושלום, מגיע למצב שאנשים ידברו עליו, שהוא נבל, שהוא לא בסדר. אז כל מה שהוא חשב להרוויח עם הכסף שלו, לא יצא לו מזה כלום, רק נזק. כבוד הרב, אני רוצה לשאול, מי כתב את פרק שירה? כי לא רואים את זה בכל סידור, מה המקור שלו? ואם אנחנו מבקשים חיה כזאת שדווקא נבחרה מפרק שירה, האם זה מסר לנו? לגבי פרק שירה, הרי יש שם לקט של פסוקים. אז המחבר של הפסוקים זה המחבר של אותו ספר. אם זה לקוח מתהילים, אז המחבר של התהילים. מישעיה, אז ישעיה. כלומר, כל פסוק, מחבר המילים הוא הספר המקורי שמשם הוא נלקח. רק הצירוף שבין הבעל חיים הזה, שהפסוק הזה שייך לאותו בעל חיים, זאת אומרת, זה כבר שייך לחלק של חז"ל, שהם חיברו בין זה לבין זה. לגבי האם כשרואים בעל חיים מסוים, יש כאן איזה מסר שקשור לפרק שירה, המקובלים אומרים שכן, אבל קשה למצוא היום אדם שידע לפרש את הדברים. ספר הזוהר כתוב שכשרבי שמעון בר יוחאי הולך עם תלמידה וראו נחש, אז הוא ידע בדיוק למה הנחש הזה, לאיפה הוא הולך ולמה הוא נמצא כאן. כך גם יונה מה בא לומר, יונה נוקשת על החלון, אז הוא גם מבין מה המסר. בדורות האחרונים היו בודדים שהיו ידעו את החוכמה הזאת. למשל מסופר על הבעל שם טוב, שישב עם תלמידיו בשבת בסעודה שלישית, ואיזה יונה נקשה שם על החלון, ואז הוא נאנח בסעודה שלישית. שאלו אותו מה קרה, הוא לא רוצה לספר. מוצאי שבת אחרי הבדלה, אמר להם, היום נפטר רבי חיים בן עטר בירושלים. הוא היה נמצא במקום אחר. מאיפה אתה יודע? מהיונה. וכך היה, אחר כך באמת הגיעה השמועה, בירו את התאריך, זה היה בדיוק. ורבי ישראל בעל שם טוב והאור החיים, שניהם לא נפגשו אף פעם, אפילו לא התכתבו במכתבים, אבל היו מדברים כל לילה. כך כתוב שבזמן עליית נשמה של שניהם, היו נפגשים, מחליפים חידושי תורה, וכל אחד אומר לתלמידיו, מה אמר ההוא? זה סוג של תקשורת טרנס-אטלנטית, מה שנקרא, מעבר לעבר, בנשמות היו נפגשים. אבל זה, איפה יש היום אנשים במדרגות האלה? רציתי לשאול על רבי עקיבא, אני כאישה, לא הייתי רוצה שבעלי יעזוב אותי 12 שנה, ואיפה בניית הבית? נכון, בהחלט. גבר לא יכול לומר לאשתו, אני הולך לישיבה, ל-24 שנה, גם לא לחודש. גבר לא יכול לדרוש מהאישה, תני לי עכשיו, אני הולך 24 שנה ללמוד בישיבה, ודאי שלא. אבל כשהיא באה מעצמה ואמרה לו, כך אני רוצה, מקובל עליה, מקובל עליו, אין עם זה שום בעיה. דיברת על ענייני שחיטה, קשרות של שחיטה, שלמעשה, על פי השחיטה היהודית, יש כמעט ואין צער בעלי חיים למעשה, כמעט ולא. אפשר להגדיר שאין ממש. שאין. כך לפי המחקר שנעשה. וגם ציינת, נתת את החיה הסוס לדוגמה, שאם גם נלך על פי השחיטה היהודית, ונשחוט חיות שהן לא כשרות על פי התורה, יש צער בעלי חיים. עכשיו למעשה, רוב העמים בעצם נוצר, מוכלים בשר שהוא לא כשר, אז נוצר פה צער בעלי חיים. אז איך ייתכן שלמעשה יש בעצם צער בעלי חיים בסופו של דבר, אם המטרה על פי התורה זה להוריד, לצמצם את זה. טוב, שאלה חשובה, אני אחזור עליה. התורה הרי אוסרת צער בעלי חיים. לפי מחקרים שנעשו בדורנו, מתברר שבשחיטה היהודית אין צער בעלי חיים, אבל רק בבעלי חיים שהתורה התירה, בעוד שבבעלי חיים אחרים, גם אם ישחטו כפי שהתורה אומרת, יש צער בעלי חיים. והשאלה היא איך התורה בעצם התירה לגויים שאוכלים
בשרים שונים, לא רק את הבשרים האלה, איך להם התורה התירה את הצער בעלי חיים. אני אציין בקצרה, למי שלא מכיר את המחקר, למה בעצם בשחיטה היהודית אין צער בעלי חיים אפילו לא לשנייה אחת. זה מחקר שהבאתי אותו בספר המהפך, בחלק הראשון של המהפך. אפשר לראות שם את המחקר, קיבלתי אותו מעורך המחקר עצמו, אחד מגדולי הווטרינרים בעולם. כידוע, חתך מהיר, כשהוא חד ומהיר, בלתי מורגש. אדם שפעם חווה חתך חד ומהיר ביד, הוא לא מרגיש באותה שנייה, רק אחר כך מרגישים את הכאב. יש כאלה אפילו שבמכונה איבדו אצבע ולא שמו לב, רק שראו אחר כך דם והתחיל. כשהחתך הוא חד ומהיר, לא מרגישים שום כאב, אחר כך מרגישים את הכאב. השחיטה היהודית כידוע, עצם החיתוך, אין בו שום כאב, כי הוא חד ומהיר, עם סכין שבודקים שלא יהיה שום פגע, מי שמכיר את ההלכות, השוחט צריך עם הציפורן להעביר את הציפורן על הסכין, אם יש אפילו פגם קל, אסור לשחוט בסכין, חייבים להשחיז אותה שתהיה חדה לחלוטין, לא כמו אצל הערבים שיכולים גם לקחת סכין של לחם ולשחוט. אז עצם החיתוך לא כואב, זה מוסכם. השאלה הגדולה, מה קורה אחרי? רואים את הבהמה מפרפרת על הרצפה? אני רוצה להדגיש, אני לא מדבר על צער בעלי חיים עד השחיטה, שבזה ודאי שצריכים להיזהר, התפרסמו כל מיני מקומות שמצערים את הבעלי חיים לפני השחיטה. זה דבר שהוא ודאי לא בסדר. אנחנו מדברים על תהליך השחיטה עצמו. השחיטה עצמה, כשבחיתוך אמנם אין כאב, אבל בשניות שלאחר מכן רואים את הבהמה מפרפרת ונראה שכואב לה. כאן התברר במחקר מעניין, כידוע, כשאין אספקת דם למוח, חל עיבוד הכרה מיידי. יש במוח מרכז תחושות ועצבים שנקרא העיגול של וויליס, והמרכז הזה, אם הוא לא מקבל חמצן, אין אספקה של דם, מיד מתחולל עיבוד הכרה, אין רגשות ואין תחושות. אצל כל בעלי חיים יש שני עורקים שמזרימים דם למוח. עורק קדמי מצד הצוואר ועורק אחורי מצד העורף. כלומר, אם פה המוח, יש עורק מכאן ומשם שמזרימים דם. אם היה רק עורק אחד, ודאי שאין שום צער בעלי חיים. למה? בשחיטה, החיתוך עצמו לא כואב. הדם מיד זורם החוצה ולא מגיע למוח. אז אין הספקת דם, עיבוד הכרה. גם אם רואים אותה מפרפרת, אז זה כמו ש... ידוע שהלטאה שרואה בעל חיים שבא לטרוף אותה, היא יכולה לזרוק את הזנב ולברוח. אחר כך זנב חדש צומח לה. הזנב ממשיך לפרפר, והוא מטעה את הבעל חיים הטורף כאילו שהלטאה עדיין קם. אבל היא כבר רחוקה. איך הזנב מפרפר? אין לו תחושות, אין לו עצבים. אבל יש בו איזה מערכת עדיין שממשיכה. אז בעל חיים יכול לפרפר, אבל אין לו כאבים. זה אם היה רק עורק קדמי לא הייתה שום בעיה. ואף אחד לא היה מתווכח על זה, כי ברגע ששוחטים, הדם יוצא החוצה, אין אספקת דם, נזהרים לשחוט בצורה שהחיתוך לא כואב, הכל בסדר גמור. מה בעצם הבעיה? שיש עורק אחורי שממשיך להזרים דם למוח. אז הבהמה עדיין בהכרה. גם אם שוחטים אותה מקדימה, אבל עדיין העורק האחורי שבעורף ממשיך להזרים דם והיא בהכרה. זו בעצם הבעיה. במחקר הזה התברר דבר מדהים. זה נכון שלכל הבעלי חיים בעולם יש שני עורקים, עורק קדמי ועורק אחורי שמספקים דם למוח. אבל רק אצל בעלי חיים שהתורה התירה אותם באכילה, מעלה גרה ומפריסי פרסה, העורק האחורי לא נכנס למוח, הוא מתקרב למוח, לפתע הוא מתקפל, מתחבר לעורק הקדמי ודרכו הוא מזרים דם למוח. כך שכאשר שוחטים בעל חיים שהתורה התירה באכילה ויש עיבוד הכרה מיידי, אם ישחטו סוס למשל, כמו שהזכירה, אם ישחטו סוס בשחיטה היהודית, עדיין יהיה לו צער בעלי חיים. למה? כי העורק האחורי ממשיך להזרים דם למוח והוא עדיין בהכרה. במה שהתורה התירה, כך גם בעופות הטהורים, לא רק בבעלי חיים, בהמות וצאן. זה דבר מפליא שהפך את הקושייה על התורה לסוג של התפעלות מהתורה מן השמיים. רק השאלה שנשאלה כאן על ידי מיכל היא שאלה גדולה. האם... התורה התירה לגויים לעשות צער בעלי חיים, הרי מותר להם לאכול כל סוגי בשרים. אז למה מותר להם? התשובה היא באמת, כשבוחנים את השבע מצוות בני נוח, מול ה-613 מצוות שעם ישראל הצטווה, רואים שהקדוש ברוך הוא ציווה את הגויים בשבע הנהגות בסיסיות, שהתנהגו כמו בני אדם נקרא לזה, על פי מושגים בסיסיים של בני אדם, ופטרה אותם, מהנהגות של מלכות.
הנהגות של גינוני מלכות. עם ישראל נדרש להתנהג בהנהגות של מלכות. לעם ישראל אומר הקדוש ברוך הוא, בנים אתם להשם אלוקיכם, אתם הבנים שלי. הגויים אזרחי המדינה, אני מלך העולם, ברוך אתה השם אלוקינו, מלך העולם, הוא מלך העולם. הם אזרחי המדינה, אבל אתם הבנים שלי. את האזרחים ציוויתי בשבע מצוות. מה הם שבע המצוות שהגויים חייבים בהם? איסור עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, עבר מן החי, ברכת השם, גזל ודינים. מערכת משפטית של דיני ממונות. אלה שבע מצוות בסיסיות. אם שמנו לב, אחת המצוות, עבר מן החי. מה זה עבר מן החי? בעל חיים שהגוי רוצה לאכול אותו, הוא רשאי לאכול, אבל אסור לו להתעלל בו. שמעתי שיש מסעדות כאלה בעולם, שלוקחים עבר מבעל חיים כשהוא חי, מבשלים לעיני האנשים, וזה חלק מהתענוג שלהם, לראות את הבעל חיים מתייסר. זה סוג של אכזריות בלתי נתפסת. את זה, הקדוש ברוך הוא אומר לגויים, זה אסור לכם. כמו שאני לא מבקש מכם לאכול רק בעלי חיים צמחוניים ועדינים, כמו הילדים שלי, מעם ישראל, מאיתנו, הוא דורש, אל תאכלו בעלי חיים טורפים. נמר, אריה, לא מאוסים כמו חזיר. רק צמחוניים, עדינים, כמו בקר, צון, אלה מותר לנו לאכול. לגויים מותר, גם דברים אחרים. אבל הוא אומר להם, אתם צריכים להיזהר, לא להתעלל בבעלי חיים, וגם זה במידה מסוימת. עבר מן החי הוא אסר. אבל להמית בעל חיים כדי לאכול אותו, בזה הוא לא נתן להם מגבלות, כמו שנתן לעם ישראל, שנדרשים להיזהר בדקויות של צער בעלי חיים. אצלנו צריך שלא יהיה צער בכלל. אצל הגויים קצת צער בסדר, כי הוא לא דרש מהם יותר מדי. אבל ודאי שגם גוי ששואף לתקן את עצמו ולהגיע לשלמות האנושית, ראוי לו שיתגייר, יצטרף לעם ישראל, יקבל את התרי"ג מצוות, ואז יקבל גם שכר בהתאם. אבל מראש לא נדרשו על העניין הזה. שכות של חבר, הוא חבר, לא שומר תורה מצוות, אבל הוא בחור עם ראש פתוח. אמא שלו התחילה לשמור שבת. שבת האחרונה הוא התארח אצלה. והוא מספר שהם קמו בבוקר, הוא ביקש כוס תה. והוא שם לב, אחרי זה הבין שאמא שכחה להפעיל את המחם. פתאום הוא רואה אותה, הוא אומר, טוב, רגע, יצא החוצה מהבית, עלתה לשכנה, שגם כן שומרת שבת, דווקא, ירדה עם קנקן מים חמים, נסעה אליו הביתה, והכינה מזה את התה ואת הקפה. הוא אומר לי, איזה מין שבת מנוחה זאת, במקום לחוץ לכפתור ולהפעיל את הקומקום, מתלבשת, עולה שתי קומות, עולה לדבקת שכנה, לקחת קנקן, יורדת למטה, חץ קומקום, זה לא שבת יותר מנוחה, לחוץ לקומקום וזהו. וחלק שני, הוא אומר לי, קל, מה, אש של פעם זה הייתה תרחה, אולי ללכת, קושש, עצים, אבנים, ללכת לעשות... אבל פה אתה עושה... ולחיצת כפתור אין לך... טוב, אז קודם כל נפנה לשואל בשלום. השאלה הזו בעצם מייצגת הרבה ששואלים, מה בעצם הבעיה בהעברת אש בשבת? הייתה מישהי פעם במרכז שורשים בתל אביב, סטודנטית, שניסחה את השאלה הזו בצורה גם כן מאוד יפה. היא שאלה האם הלכות שבת רלוונטיות לזמננו. שאלתי אותה, מה את מתכוונת? היא אמרה, אני יודעת שאלוקים ציווה, לא תבערו אש בכל מושפותיכם ביום השבת, אני מתחילה להתחזק, עדיין לא שומרת שבת, אבל אני רוצה להבין. כתוב לא תבערו אש, ואני יודעת שכשאני מסובבת את המפתח ברכב, אני מבהירה אש, שורפת דלק, אני עוברת, לא תבערו אש, כשאני נוסעת ברכב. כשאני לוחצת על מצת כדי להדליק סיגריה, אני עוברת, לא תבערו אש. לוחצת על מתק חשמלי, עוברת, לא תבערו אש. השאלה שלי אם זה רלוונטי לזמננו. כי כשאלוקים ציווה, מה בעצם הוא רצה? שננוח בשבת, נכון? באותה תקופה, איך היו מבהירים אש? היו דופקים אבנים או כל מיני שיטות כאלה. עד שהאש הייתה יוצאת, גם הנשמה הייתה יוצאת. היו מתעייפים ותורחים קשות. אז הוא ציווה, לא תבערו אש, אני רוצה שתנוחו. אבל היום, שאני עושה את הדברים בקלות, ואדרבה, זה הכיף שלי, לנסוע לים בשבת. זה התענוג שלי, זו המנוחה. הוא רצה שננוח, זו המנוחה שלי. או כמו שהבחור כאן שאל באמת, אם אני לוחץ על הקומקום החשמלי ומרתיח מים, זה הכיף שלי בשבת. אז נכון, יש שם הבערה של הגוף חימום וכל מה ש... אבל... אם אלוקים רצה שננוח, ככה נינח, מה בעצם הבעיה? שאלה טובה. השאלה הזו נובעת מכך שלא בוחנים ובודקים מספיק בעומק מה מסתתר באמת מאחורי העניין הזה של השבת. האם אלוקים רצה שרק ננוח בשבת, זה כל העניין בשבת? בואו נשאל שאלה.
נניח שכאן במקום החשוב והנכבד הזה, נניח שמארגנים שבת עם סעודות שבת לכל שכונת רמת אביב. ומי שרוצה יכול לבוא ולאכול בסעודות של שבת ולשמוח. ויש שני בחורים שהם מתנדבים לשרת את כולם, עורכים את השולחנות, מגישים, נניח שעולים ארבע קומות, מורידים את הסירים ומגישים לכולם, וכך הם תורכים ועמלים כל השבת, מגיע מוצאי שבת, הם מותשים לחלוטין, אין להם כוח לזוז. השניים האלה עשו מצווה או עבירה? עשו מצווה, חסד עם כולם, זיכו את הרבים, אבל הם התעייפו. נכון, מותר להתעייף בשבת. אם האדם נהנה מהעייפות בשבת, מותר לו להתעייף בשבת. כתוב בפירוש בשולחן ערוך, בחורים המתענגים במרוצתם או בקפיצתם, מותרים לראות, לרוץ ולקפוץ בשבת. אף על פי שבשבת צריך ללכת, לא בלחץ כמו שרצים בלחץ לעבודה. אם תשיב משבת רגליך, צריך בשבת ללכת בשלווה, בנחת, אבל זה לאנשים רגילים שההליכה בלחץ היא מלחיצה אותם. אבל מי שנהנה מריצה, כמו בחורים צעירים, רוצים לרוץ, תרוצו, אם זה הכיף שלכם, מותר. זאת אומרת, מותר להתעייף בשבת אם נהנים מהעייפות. אז מה בעצם אסור לעשות בשבת? רואים כאן שהמרכז של השבת זה לא המנוחה. זה עוד עניין שיש בשבת. למען ינוח, אבל העיקר של השבת, למה הצטווינו על השבת? אלה פסוקים מפורשים בתורה. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם. כולנו מכירים את הפסוקים שלפני הקידוש. ברית עולם, אומר אני קוראת איתכם ברית, זה לא פשוט, לא על כל מצווה, אלוקי אומר לנו בואו נכרות ברית, כמו שניים שעושים הסכם לתמיד. אות היא לעולם. מה פירוש המילה אות בעברית? סימן. כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת ויהי נפש. במילים אחרות מה אומר לנו הקדוש ברוך הוא? הסימן בינינו, שאתם מכירים בי כמי שבראתי את העולם בשישה ימים ושבתתי ממלאכה ביום השביעי, שגם אתם תשבתו ממלאכה ביום השביעי. פסוקים ברורים. אותי לעולם, בני ובין בני ישראל, כי ששת ימים עשה השם, ולכן הוא מתחיל ושמרו בני ישראל את השבת. כלומר, אלוקים מכריז על השבת כסוג של מבחן של אמונה, האם אתה מאמין בי שאני בורא עולם, או שאתה כופר בי ואתה מורד. זה שאתה מצהיר שאתה מאמין, אומר אלוקים, מילים זה קל. תוכיח לי במעשה שאתה באמת מכיר בי כבורא עולם, על ידי שגם אתה תשמור שבת, כמו שאני שבתי ממלאכה ביום השבת. אלה מילים ברורות. כעת בואו ניכנס קצת יותר לעומק. כידוע בעברית אין שתי מילים זהות. מלאכה ועבודה נראות מילים זהות, אבל הן לא זהות. כמו שלראות ולהסתכל, מילים שאינם זהות. נשאל שאלה הלכתית. האם מותר לראות אישה שהיא לא אשתך? לבושה בלבוש צנוע. מותר לראות אותה? מותר לראות, אסור להסתכל. ראייה זו ראייה בשטחיות. הסתכלות זה בעיון. היא יפה, לא יפה, איך האיפור, איך צבע העיניים, איך האף. לא אשתך, מה אכפת לך איך היא נראית? אשתך מותרת לך. אבל היא לא. מותר לראות, אסור להסתכל. דרך אגב, אם כל ישראל היו שומרים רק על ההלכה הזאת, רוב העבודה של בתי הדין הייתה מושבתת. רק ההלכה הזאת אם היו שומרים. על כל פנים, לראות ולהסתכל לא אותו דבר. ראייה זו בשטחיות, הסתכלות בעיון. עבודה ומלאכה, שתי מילים שנראות זהות, אבל כשמתבוננים בהם רואים דבר פלא. המילה עבודה, מאיזה שורש היא באה, שלושת אותיות השורש, עין, בית, דלת, עבד. המילה מלאכה, מם, למד, כף, מלך. לא פלא, שתי מילים נראות זהות, זאת משורש עבד, הכי למטה, מלך הכי למעלה. אבל הביאור הוא, כשהאדם תורח ומתעייף, מתאמץ, זה נקרא שהוא עשה עבודה. עבדות, כמו עבד. מלאכה, אתה יכול לא להתעייף. אתה יכול לשבת על הכיסא כמו מלך, לוחץ על כפתורים, נותן הוראות ודברים נעשים. זוהי מלאכה. לא התעייפת. אבל יצרת כאן יצירה מסוימת, זוהי בעצם הגדרה של מלאכה. כעת נבדוק, כשאלוקים ברא את העולם בשישה ימים, הוא עשה עבודה או מלאכה, הוא התעייף או לא התעייף? הוא לא התעייף, אצל אלוקים לא שייך עייפות, וגם בכלל איך הוא ברא את העולם, בעשרה מאמרות נברא העולם. עשר פעמים דיבר, הכל נהיה. אז הוא עשה מלאכה, באמת רואים בפסוק, כתוב כי בו שבת מכל מלאכתו, לא כתוב עבודתו, כי הוא לא עשה עבודה, עשה מלאכה. על אותו משקל, בעשרת הדיברות, אחד מעשרת הדיברות זה השבת, מה הוא אומר שם? לא תעשה כל מלאכה, לא כתוב לא תעשה עבודה, לא תעשה מלאכה. זאת אומרת, עבודה בשבת
לא במובן של לפתוח את החנות, עבודה במובן הטהור שלה, שזה עניין של מאמץ בטרחה ועייפות, אם מדובר בעבודה שאין איתה מלאכה, מותר לעשות בשבת. כמו שהזכרנו קודם, שני חבר'ה עבדו כאן, תרחו, התאמצו, הזיעו, זה עבודה. בלי משכורת, אבל עבדו. מותר, אתה נהנה מזה, תעשה. מה שאסור לעשות בשבת זה מלאכה. למה? כי אלוקים אומר לנו, כמו שאני עשיתי מלאכה שישה ימים, ושבתתי ממלאכה ביום השביעי, מי שמאמין בי שאני בורא עולם, שיוכיח את זה על ידי שגם הוא ישבות ממלאכה ביום השביעי. זה בעצם המרכז, נקרא לזה הנשמה של השבת. למה השבת חמורה יותר מיום כיפור? אפילו יותר מאכילת חזיר. אדם שמחלל שבת זה חמור יותר מאכילת חזיר. למה זה כל כך גרוע, החילול שבת? כי על חזיר זה גרוע מאוד, אבל אלוקים לא הכריז, זה המבחן לאמונה. על שבת הוא הכריז, זה המבחן אם אתה מאמין בי או לא. לכן השבת כל כך בעלת משקל ביהדות. שאלתי את אותה סטודנטית, עכשיו תאמרי לי את. כשאת מסובבת את המפתח של הרכב, מדליקה את המצאת, לוחצת על הכפתור חשמל, או כפי שהבחור שנמצא איתנו כאן ביוטיוב, ושאל, כשאני לוחץ על הקומקום החשמלי ואני מרתיח את המים. נכון, אין פה עבודה, אני לא מתעייף, אבל עשיתי כאן מלאכה. וכשאדם עושה מלאכה, זה בעצם מה שאסור לעשות בשבת. מי שיבדוק את ה-39 מלאכות שאסור לעשות בשבת, יש משנה בפרק 7 במסכת שבת, רשימה של 39 מלאכות, קובלים מסבירים הרבה יותר בעומק. דיברנו עכשיו בפשט, למה 39 ומה המשמעות, אבל אפילו בפשט של הדברים, כל מלאכה היא בעצם סוג של מלאכת יצירה, מלבד מלאכות מסוימות שבמבט ראשון לא מבינים איפה יש פה יצירה, כשמעמיקים ולומדים מה שמסתתר מאחורי, מבינים למה גם זה שייך לאותה מחלקה של אותן מלאכות שאסור לעשות אותן בשבת. זה נכון שהשבת מגבילה את האדם, והרבה יותר נוח לפעמים לעשות מה שבא לי, כמו ביום חול, אבל בתמונה הכללית, כשמסתכלים על השבת מזווית נכונה, דווקא בגלל אותם דברים שאסור לעשות בשבת, האדם היהודי נכנס בשבת לסוג של הרפיה מחשבתית, למרגוע לנפש, של 24 שעות בלי טלפונים, בלי נסיעות, בלי לחצים, בלי בישולים. אם זה היה יום כן, יום לא, זה באמת היה יותר מדי. אבל כשיש שישה ימים תעבוד, וביום השביעי תשבות, זה מאוד מאוזן לפי מה שמתאים לצורך נפש האדם, ואדם ששומר את השבת כהלכה, כשעושה הבדלה במוצאי שבת וכעת הכל נעשה מותר, יש לו את ה, נקרא לזה את הריגושים ואת השמחה לצאת לימי כל השבוע, לימים הרגילים, הוא יוצא עם המון עוצמות, עם המון אנרגיות. כלומר, אפילו במבט של העולם הזה, שמירת השבת כהלכתה מעניקה לאדם חוויה גם רוחנית וגם גשמית בקומה שונה לחלוטין. נסיים בברכה לכל הציבור שהיה איתנו כאן הערב, הציבור שצופה בנו בבית, בדרכים, וכמובן לגבאים, להנהלת בית הכנסת כאן, שהקדוש ברוך הוא יברך את כולם, ימלא משאלות לב כולם לטובה ולברכה, ושהדברי תורה האלה יעמדו לזכות כלל ישראל וחיילי ישראל בכל מקום שהם, שישובו לבתיהם לחיים טובים ולשלום, אמן ואמן.